הולכים ללונה. איפה הוא? אוקיי, היה קצת בעיה עם הבניין הקודם, אבל עכשיו אנחנו נותנים בראש. זה בשבילי. רמי אומר, נעשה כל אחד דמות ואז נפיץ את זה כמה שיותר. אבל זה את הכישורים שלך. אני אומר, לא צריך כישורים ולעשות דמויות זה יותר מדי השקעה. לא, אתה יודע, זה משהו כאילו. זה משהו בקטנה כזה. הכי יפה בארץ. חוץ ממני, אבל בבחורה. עוד שבועיים שלוש יש עוד את הארוחה, כולם מוזמנים, חבל הזמן, יהיה פגז, והבוקצ'ה? בוקציון, בדיוק כל מי שפה יהיה בתערוכה, איזה יפים, גם אני אהיה. מה אני אעשה שאין לי כאילו... אני שחקן, כן. ואחרי שלושה חודשים, לא יכול להיות פה. אמרתי לו, אני מתפטר. נסעתי הביתה. אמר לי, טוב, תעשה כמה דברים כאילו מה... בבית. באותו מקום. same place ובסוף השנה הוא עפתי אמר לך ביי אמר לי לך בסמנו אתה סביל בלווה בואנה אני כתב את שמונה חדו גיא אתה לא לצחור יצא? לא אני צוחקת יצא לך? לא זה חריף נעמה מרגישה אותי לא לא מים זה לא טוב תביא לחם לחם הנה אמיר אוריאן סתר עקב כוח שלא התעכב נעמה הצלת אותו לעמוד עשיתי הם מקראים עלינו לא עושים את העבודה כמו שצריך הוא עדיין חי אוקיי אני אשכנזי רצח וחרים איפה כולם צוחקים עליו הסלט מה שם בסלט וואי ושאני משתעל אני דומה לאמא חיים בבקשה אמיר קרא אותו מריאל שלחתי לו הנה את התרכיבות שלו חנה ומשה זו בשולה ויעקב אתה אני רוצה יעקב משה, עד חנה, עד שולה ואתה יעקב. מה שאני אז הייתי עושה? נכון! תתאמן, זה עניין שלי. תתאמן חופשי. אפילו פיתרו אותי בגלל זה פעם אחת. באמת? כן, בעצם הצלחתי לעשות את זה. זה יותר מוקרה לי למלק. עכשיו שאני זה מפה. כי באמצע עבודה הייתי מתאמן על הבקבוק שהייתי עושה לב עבדתי בשיפוצים עם איזה מישהו לא יודע, פתאום התקעתי בבקבוק, התחלתי להתאמן זה יוצא לי באמצע היום חזק, אי כן טוב קבלו די נכון בתורה? איך את עושה? התאמנתי מלא יוצרת וקום על השיניים, ככה?
מתן. הוא מרמן. לא, אני מרחם פה על השכנים. מה, נועה? לקחת את כל הזמן של מה קורה לכולם. עמדה. עומדת פה כמו איזה שייך. לפעמים אני מסתכל על עצמי, כמה גבר בן אדם יכול להיות, ואז אני רואה את ג'ונג'י, ככה. מה אתה רואה בג'ונג'י? ככה גבר. אבל מה גבר? אוסף עלי גפן, כמו איזה מרקומה. כמו ילדה. על הערב ספידי? מה? אני לא בגיל. מה הגיל? אני לא יודע. מה הגיל? לא יודע. בני כמה אתם? ככה. אנחנו לא צעירים. יש אנשים זקנים מאיתנו. מי זקן? לא, אני גם זקן. אני לא זקן. איפה שלי זקן? אגב... אנחנו מצמיעות עליהם. תראי מה לקח. זה הכל. בובל ברון. סיברתי סיברתי עם נועה ואמרתי לה, די, השרה שלך בשתי משורת תקנים. יכולת לקחת עוד, יש שם מלא. שומרת מקום. Layering, I'm layering. That is fantastic. You're always layering. I'm always layering, it's true. It's all I do, I layer. It's always something with me. But I love layering. It is lovely. You're so great. That's what I love about you. זה מה שקורה בפינה של הסיגריה. מה קורה? מה קורה? מה קורה? כל החננות שלו מה שקורה? כל הקולים וכל הקולים. תרקוד, תרקוד, תרקוד. גגגע. יאב. ולא מבין לאן הלב שלא נוסע. מגגע. זה לא חולב. לא חולב. תגע בגלך. מגגע. תדליק אותך? תדליקיו! שר חמוד, בבקשה, תדליק אותך, תדליק אותך חמודה. תדליק אותך, תדליק אותך, תדליק אותך, תדליק אותך, תדליק אותך, הופה! אה, אנחנו דלוקים. הולך לדפוק שתי. כלבים. השתנתי ונגמר לי הבטריה, בגלל שעשיתי את הסרטון המפגר של השירותים. חברים, בזה אנחנו מסיימים את הערב, אנחנו אוהבים אתכם, תודה שבאתם. לך, לך, אוהב, לך, אוהב אותך. אני צריך את השוט שלו, אני אעשה אותו ברוורס. זה להתחלה שאני כאילו עולה במעלית הזה ואתה אלה מתחלפים. אבל לא רואים אותם מתחלפים. זה רק עושה צליל. כאילו. שיקרת אותה. שיקרת אותה.